נפתח ב... זוהר, כמה דברים, ארוך, יחסית פרשה ארוכה, הרבה מצוות, בעיקר הזוהר עוסק ברעיון האמונה, שזה חלקי הזוהר שעוסקים במצוות, אבל אי אפשר היה לעבור לדף הבא בזוהר, כיוון ש... זוהר מביא פה, לא כן לדבר על מוציא שם רע, אומר הזוהר ככה, ראי מאמנה, אבל אתם רבנן דעו כי אוי להם לאותם שאוכלים רק את התבן של התורה ועוסקים רק בפשטי התורה שדומים לתבן. דיברנו על זה קצת, הזכרנו את הזוהר הזה במגילת אסתר, בקהל תהרוג על פורים, של הנושא של אסתר, של יואל אחשוורוש. אז אוי ואי לאותם שאוכלים תבן, תבל דאורייתא, ולא ידי בסתרי דאורייתא, לא יודעים בסתר התורה, אלא קלין וחמורים שבתורה, עוסקים רק בדברים הקלין והחמורים. מה זה קלין? אומר הזוהר, קלין תבן דאורייתא, שזה התבן של התורה, וחומרה דאורייתא, החמורים של התורה, שזה ביחד חיטה, שזה חטא, ט' והא. חטא הוא רע והא הוא טוב, וזה מצד אילנה דטוב ורע. ולית דרכו של מלך ומלכה לרכב על החמור. כלומר, זה בבחינת חמור. מי שלומד רק את נגלות התורה הוא בבחינת חמור. ודן דרכו של המלך לרכב על החמור, אלא על סוסים. דאוד הכתיב, כי תרכב על סוסיך, מרכבותיך ישועה. ויש פה עריכות, שבו הזוהר מדבר על היחס ללימוד תורה, ביחס שבין נגלה לנסתר. וכשהזוהר מדבר על זה, יש לנו הזדמנות, אנחנו צריכים לעסוק בדבר הזה. נשתדל ללכת בדרכו של מרן הרב, ולחבר את הדברים לימינו. אז קודם כל צריך לדעת מה מתכוון הזוהר בדברים שהוא אומר. אז נקרא כמה דברים, קודם כל, מהקדמת רבי חיים ויטל, המערכו, תלמידו הגדול והמובהק של הארי הקדוש בשער ההקדמות. כי המשנה והש"ס הם נקראים גופי תורה, והנה דבריהם כחלום בלי פתרון. ורזיה וסתריה הפנימיים של התורה, הם נקראים נשמת התורה, הם פתרון החלום הנפטר בהקיץ. זה דומה למה שהגר"א תמיד היה אומר, שפשט, דרש, רמז וסוד, זה הפוך ממה שאנחנו רגילים להבין. בדרך כלל פשט, אנחנו תופסים את זה כפשטות התורה, והסוד זה בקצה, זה הזוהר הפנימיות. אומר הגר"א, זה בדיוק הפוך. פשט זה הפנימיות. כי זה מסביר את הכל בצורה פשוטה, אתה עכשיו מבין הכל. סוד זה הנגלה של התורה, כי זה מבחינת סוד. בלי הפנימיות, אז זה סודי, אתה לא מבין כלום. אתה חושב שאתה מבין, זה בעיה בפני עצמה. אבל באמת אתה לא מבין. כך אומר המערכו. כן. ועוד אומר הרמז, שנייה רק אני... הגר"א, ספר יעל אור, ספר פירוש של הגר"א מכתב יד על הזוהר. אז הוא אומר על הזוהר הזה, שמה שכתוב פה זה על העוסק בפשטי התורה. שהעוסק בפשט התורה בלבד נקרא חמור דאורייתא. זה הביטוי, חמור דאורייתא. למה חמור דאורייתא? כי חמור זה ראשי תיבות, חכם, מופלא ורב רבנן. אז זה נקרא חמור. רוצה לומר שגם מי שבאמת הוא חכם, מופלא ורב רבנן, אבל הוא עוסק רק בפשט, בנגלות התורה, והוא בנגלות התורה הוא ספץ, הוא חכם, חכמים, ורב רבנן באמת. בכל אופן, אם הוא אינו יודע את הסוד, הוא לא נחשב. הוא נחשב חמור מדאורייתא. זה כך אומר הגר"א. כן. אז מה אנחנו נעשה? אז כתוב, אברהם פלאג'י כותב בספר זכירה לחיים, שמי שלומד פנימיות, הוא קורא זוהר ולא מבין, אבל מתאמץ להבין, הוא לפחות יוצא מהגדר חמור דאורייתא. ככה הוא אומר.
אז צריך לזכור, אומר הרמש, הרמז, שכתוב פה, ולא ידע בסיטרא דאורייתא, דוק מינה כי איננו ממעט את העסק בפשטי התורה. הוא לא אומר לא ללמוד פשטי התורה, חלילה וחס. רק מי שלומד רק את זה, ולא יודע בסתרי התורה, אז זה נקרא חמור דאורייתא. אז צריך לדעת גם את זה וגם את זה, אבל רק את זה, זה חמור דאורייתא. וזה פשטי התורה וקש ותבן לבעירי. מה יהיה בצד השני? אין דבר כזה. מי שיודע רק פנימיות לא יודע פנימיות. תכף אנחנו נראה. אין חיה כזאת בעולם. זה קליפות. אנחנו נשתדל ללכת בדרכו של מרן הרב. במקום להביא מלא ספרים ולעשות רושם כאילו אני יודע משהו, אז הבאתי ספר אחד, נקרא הבו אור. ספר מאוד חשוב, לא יודע מי חיבר אותו, זה לא מעניין. זה לא מעניין גם מה הוא אומר. פשוט מרכז את כל המקורות של מרן הרב קוק לאורך כל התקופות והדורות ביחס ללימוד פנימיות. מסדר את זה לפי סדר. יש גם תמונות של הרב קוק מאוד נחמד. הוצאה דברי שיר. אתם רואים, אני גם אומר דברים טובים על הספרים, ספרים צבעונים. וזה זה טוב, זה נוח, זה מביא את המקורות. נראה את הדברים. ולפני כן אני רוצה, כהקדמה, להביא ציטוט מפנקסי ראייה. פנקסי ראייה זה ממש הפנקסים, איך הרב היה כותב אותם. יש כבר, אני חושב, יצא 8 או 9 כרכים. לא זוכר כבר, סתכלו קצת בבית, לא זוכר כמה כרכים. אבל יש בפנקס ד' ביטויים מופלגים מאוד, שאם עלי הרב היה כותב אותם, אני לא הייתי מאמין שהוא כותב אותם. אבל שום הוא כותב, זה נפלא מאוד. הנקודה הפנימית שלי, הוא כותב, היא גדולה עד מאוד. איני צריך להתבייש בכלל, ואין זה בכלל גאווה כלל. כל עיקר המחשבות של גאווה שבאים בי, הוא רק גודל פנימיות הנקודה שבנשמתי. זה לא שהרב אין לו גאיבה, אבל הוא אומר, באמת זה גאיבה טובה, זה ויגבל לי עוד דרכי השם. וכולי וכולי, לא משנה. יש פה הרבה דברים, זה לא כתוב, זה שום ספר, זה בכתב יד, זה כאילו, רק פה זה מונח, כן? איני צריך כלל להימשך אחרי המחשבות הקטנות של העולם, ולא אחרי המחשבות של הבלי העולם, ולא אחרי המחשבות של קדושה של העולם, של מדרגת הבל לגבי אור השכל האמיתי. אתם זוכרים? דיברנו כל תורתו של האדם, זאת אומרת, כל תורתו שאדם לומד בעולם הזה, הבל הוא לפני תורתו של משיח. יפה, כל הכבוד לכם. אז הוא מביא את זה פה, רק פה מי שכתב את זה לא מכיר את המדרש הזה, אז הוא לא מביא את זה בפני, אבל זה לא מה שכתוב פה. שהתנצלות הבא מאורו של משיח, של כהונה גדולה, של רוח הקודש, היא נעוצה בקרבי באמת. ודאי, אין העולם יודעים את ערכי. את עומק שכלי, את רוחב הקפת דעתי. כשם שאינם יודעים את חסרונותיי, שפלותיי, את פגמיי ואת חסרון דעתי. מכל מקום. אם היו הרבים מכירים את פנימיות הטוב המהותי שמאיר בקרבי, היו נוהרים אחריי, מתאבקים באפר רגליי, מצפים מהיוחות תנועה מתנועותיי ללמוד מהם דעת ואור חיים. לא תראה אנחנו פה עצמם. גם האדרת אומרת. אה? אתה לא יאמן. כמה כותב? גם האדרת כותב. אפשר לראות. זה כאילו גם כאילו על פן. עמוד רי שלמת את. עכשיו תבינו, אני רוצה להסביר לכם את הרגע. זה בסוף פנקס פרטי שיש עצמו בכיס. לא, לא, זה לא רק לא תמוע. זה אומץ גדול וכנות אמיתית, אבל זה כאב לב עצום. אני רוצה להסביר למה. אבל הוא כותב את זה, כשהוא בחזון רוחו רואה ישיבה מרכזית עולמית. ויש לו שאיפות ודרישות ותביעות, תכף נראה מה הוא רצה שיהיה בישיבה שלו, מה הוא רוצה בכלל שיהיה בעולם. וצריך להגיד את האמת, זה לא עובד לו. הוא לא מצליח. וזה לא שאלה שהרב קוק היה גאון הגאונים וגדול הגדולים בדור. הרב אליושיב זכר צדיק לברכה תמיד היה אומר, מביא בשם גדולי ירושלים, שכולנו גדולים עד נפתן דלתו של מרן הרב קוק. ולא אמרו את זה חסידי מרכז הרב, התלמידיו, אמרו את זה גדולי ישראל בירושלים של אז, כל חכמי ירושלים. כולנו גדולים עד שדורכים במפתן דלתו של מרן הרב קוק. ולא הולך לו. והחזונות שלו
והרצונות שלו נשברים אחת לאחת. וזה כאב לב גדול. זה גם אובדן גדול. כי הרב מדבר פה, תכף נראה קצת, על דרישת ותביעת פנימיות התורה ופנימיות החיים. אני חושב שבזה מונח ההבנה למה זה לא הלך לרב קוק. כי כשאנחנו אומרים פנימיות, ופה אני אומר דברים ככה תוך כדי, ותעשו מזה סדר אחר כך, זה לא רק לימוד פנימיות. מי שחושב שפנימיות זה ללמוד זוהר, או אוצרות חיים, או כוונות הרשש, או לא משנה מה, זה, הוא לא מבין לזה פנימיות. מרן הרב אליהו זכר צדיק לברכה תמיד היה אומר, שבדורות עברו כמעט לא למדו קבלה והיו מקובלים מאוד גדולים. בדורות של היום לומדים כולם קבלה ואין מקובלים. רוצה לומר, פנימיות זה לא ללמוד ספר, טקסט כזה או אחר. זה גם. אבל זה להיות איש עם מבט פנימי על המציאות. וגם בתקופת הרב קוק, כיוון שהרב היה איש פנימי, ראו את זה בחוש. הוא הקדים את דורו, הוא ראה אחרת את העולם החילוני, הוא ראה אחרת את העולם הפילוסופי, הוא הביט אל תוכיות הדברים. מה לעשות שרוב העולם הוא לא פנימי, הוא חיצוני, הוא שטחי. פעם לא היה פייסבוק ולא היה טוויטר ולא היה אינסטגרם. אנשים היו חיצוניים באותה מידה, כי לא היה את מה שאנחנו מכירים היום, אבל אנשים חיצוניים. אז הרב קוק, לא, התורה שלו לא נתפסה, כי לא, אי אפשר לצייץ אותה בטוויטר. יש עכשיו, באלול, יש אלול של דגים שרועדים בים, יש אלול של לחפש בקרבי לבבך, ויש אלול של סיורי סליחות. ולא קרב זה כל הלילה. היום בצפת יש עדנה לכל הבסטיונרים ולכל מוכרי החוטים האדומים ולכל הנשפחים, הרמות של אנשים, ומעבירים חוויית סליחות. אם אפשר לעשות סליחות בדרבוקות וכל מיני אמצעים כאלה. משתדל כל שנה ככה להעיר את הנקודה הזאת שלא אומרים סליחות, מבקשים סליחות. זה עולם אחר שאדם מבקש סליחות. כשאדם מבקש סליחות, אז זה לא הולך ביחד עם סיור סליחות. זה לא הולך ביחד עם פסטיבל. כן. כשאדם תוקע בשופר, שופר, רעם לא יחרדו, זה שזה שופר, לא כשזה חצוצרה. השופרות המסולסלים הגדולים, שהם ספק קשרים בהלכה, לא סתם הם נהפכו להיות חלק ממופעי בר מצוות וחתונות, הם לא שייכים, כי הם הופעה. והרב קוק דיבר פנימיות. אז בפנימיות, האדם מסתכל לגופם של דברים. כן, ברור. אם חז"ל קובעים שלמצווה שיכולה לעשות את ידי אחרים, אסור לבטל תורה, אז מה זה אומר הלכה? הלכה זה אומר, מה רצון השם ממנו? ואדם צריך לשאול את עצמו, האם אני עכשיו צריך לעשות, לבטל תורה מעצמי או לא? הוא צריך לשאול מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממנו. עכשיו תחשבו, אדם מבטל תורה, כשזה לא רצון השם, ואז הוא הולך סליחות, זה לא טוב לשם, זה ידוע קצת, כאילו, זה לא אותה לסתר? אז למה אנשים לא חושבים בצורה כזאת? שוב, כי אנשים לא חושבים פנימיות. כי אנשים חושבים מופעים. אז תורת הרב לא נכנסת לעצמות של האנשים.
התביעה צריכה להיות תביעה פנימית. אם חז"ל קובעים בגמרא שהמקום הכי ראוי שהאדם יתפלל בו, זה בין העמודי, איך הדאב וגרסי. מה, זה המצאות? למוראי טבריה לא היה מה לעשות, רק להיתקע בבית מדרש? זה לא הנחיה, אין לזה מה להגיד לנו. אם הגמרא אומרת שמי שמתפלל במקום פרוץ הוא חצוף, זה לא אומר מה רצון השם. למה אנשים לא עושים חשבונות? חשבונות של עומק. עכשיו, פעם, בעולם הציבורי, במרחב הציבורי, אני לא מדבר. זה טוב, כל מה שיקרב את עם ישראל לפולקלור של חיבת הדת, לכבוד הדת, שיהיה שופרות, שיהיה דרבוקות, שיהיה ספינג'ים, שיהיה הכל בסדר. אבל לבני תורה יש ציפייה אחרת, של עומק רוחני, של תביעה פנימית. זה, אני חושב, הסיבה שדברי הרב קוק לא התקבלו. אבל בואו נראה קצת, אחרי הזוהר הזה, מה הרב רוצה מאיתנו? מה הרב רוצה מאיתנו? אולי התחיל מהסוף. מה הרב רצה מהתלמידים שלו? מה הרב רצה מהתלמידים שלו? מה לא קרה? למה? הרבה סיבות, אבל בפועל זה לא קרה. כשהקימו את מרכז, ביקשו מהרב קוק לכתוב תוכנית לימודית. אמר להם הרב, אני לא יכול. למה הוא לא יכול? הוא טען שהוא לא איש של סדר. יכול להיות, אני לא קונה את זה. אני חושב שהרב קוק ידע שאם הוא יציב את התביעות שהוא רוצה, אף אחד לא יבוא. לא יעמדו ב... מי יכול ללמוד 60 דף גמרא בעיון ביום? זה... עכשיו, הרב היה כזה, אז הוא התחמק. אז בסוף הרב הנזיר לקח לעשות את המשימה, באמת היה יהודי הרבה יותר מסודר, אבל גם לרב הנזיר היה שאיפות קודש גדולות. אבל הוא כתב תוכנית, הביא לרב קוק לראות אותה, והרב קוק אמר בעצמו שאם הוא כבר היה כותב תוכנית, אז כזאת תוכנית הוא היה כותב. זאת אומרת, זה עם הסכמה של הרב קוק. אז ככה, בראשי פרקים, ככה צריך ללמוד, כן? זה היה בחנוכה, תף רש פי בית. צריך... מה? הרב, כמו אמרנו, שאלה שם נגריה. לא, זה ביפו, בישיבה ביפו. בישיבה ביפו, הקומה למטה, היה נגריה, שבהפסקות צהריים, הם היו בונים ארונות, וככה היו מממנים את עצמם. הרב מאוד האמין בזה. אז בחנוכה, תף רש פי בית, הוא כתב ככה, קודם כל ללמוד תנ"ך, לשון, גיאוגרפיה, י"ג מידות שהתורה נדרשת בהם, דרשי הלכה, משנה ותלמוד, סדר הדורות, מבוא לאגדות חז"ל, תלמוד בבלי וירושלמי עם ראש רן ריף, והלכה ברורה, פוסקים וחוכמה אלוקית וחוכמה פנימית עברית. מה זה חוכמה אלוקית וחוכמה פנימית עברית? אז הוא כותב, א', כל המדרשים העתיקים, היכלות דרבי עקיבא, אותיות רבי עקיבא, היכלות, קבלה ראשונית, ספר יצירה, פירוש הרייבד והרמב"ן, ספר שערי אורה, זוהר, תיקונים, ספר הקנה, ספרי הרמק, ספרי הארי הקדוש, עץ חיים, כלך פתחי חוכמה לרמח"ל, וביור הגר"א לספר דצניעות, חסידות, בעל שם טוב, ובתי תלמידיו וחב"ד. חוכמת הקודש, תורת מרן הרב שליטה. זהו. זהו, מספיק. לבני 16. זה... לבני 16. לא ביום, זה באופן כללי תוכנית הישיבה. להתקבל. תוכנית... לעבור. בני 16. כן. בני 16. 16, 17. אמרה היה בני 16 עכשיו. כן. כל מי שיכול, לא בשנה אחת, לא בזה, אבל באופן כללי זו המגמה. להגיע לכל הדברים הללו. וזה כולל מה שהרב מדבר כל הזמן, שהאדם צריך להרגיש, וזה החידוש של הרב. שאדם צריך להרגיש קשור לעם ישראל, לארץ ישראל, צריך לזכור. אנחנו לא רואים על היום, רואים על לפני 100 שנה ויותר, שאנשים באו מפולין, מאירופה, מכל מיני מקומות, הם לא היו קשורים לארץ ישראל, לא קשורים לעם ישראל. והרב קוק דיבר על הקשר. הרב קוק לא דיבר בשום אופן שם על הקשר המעשי. הוא דיבר על זה שבחורים ילמדו מתוך התקשרות לעם ישראל ולארץ ישראל. שיהיה להם אכפת. לא שהם יעשו משהו בעניין, אבל שיהיה להם אכפת מזה. אבל זו התביעה שלו. והרב ראה בזה את עיקר הדבר של ארץ ישראל, של התביעה, כן? ולכן אומר הרב, בהרבה מקומות,
נגיד אומר את זה בעין היה ברכות, חלק ב', אם ראית הדור שאין התורה חייבה עליו כנס, מה הכוונה? אז אומר, כשהתחילו דעות הדור להתקלקל, אז צריך להתכנס בתוכנו ולהשלים את החסר שיש לנו באמונות ודעות. אומר הרב, וזה דבר ידוע, והרב כותב את זה בראות התשובה, בראות התורה, בלי סוף, שהחיסרון בפנימיות התורה גרם לכל הכפירה בדור. שאנשים, כמו שראינו, לומדים פשטי התורה, זה כמו חלום בלי פתרון, אז אנשים לא מבינים מה רוצים מהם. הוא לומד בבא בתרא, שוב כפי שרצו לעשות מחיצה, בונים את הכותל באמצע. במקרה הטוב, אם הוא ילד טוב ירושלים ודוס, אז הוא אומר שכוייך, הבנתי, בוא נתקדם מעלה. ואם עכשיו באים, בא תוספות, הוא אומר לו, השותפין, הידיעה, כמו האישה נקנית, אז הוא אומר, ריבונו שלום, היי יותר, היי פחות, מה אתה רוצה ממני? בשביל מה אתה משגע לי את השכל? יש דברים יותר טובים לעשות, ודברים יותר עמוקים לעשות, באמת, באמת. אם אתה עכשיו מסתכל, לא יודע, אני לומד פיזיקת הקוונטים, שמע, זה יותר מעניין, בצורה פשוטה, מתוספות הראשון של השותפין, גם אם אתה דוס מאוד גדול, אתה צריך לדעת על האמת. זה נראה יותר חכם, זה נראה יותר רציני, זה נראה יותר בעל השפעה על החיים. מה יעלה ויוריד ההי הזאת בשבילי בחיים שלי? ולכן הרב מעריך בזה מאוד בהרבה מקומות, והוא רוצה שזה לא יהיה תורתם של יחידים. וכך הוא אומר באגרות, העיקר הוא שנתאגד אגודה אחת להזריח את האור האלוהי בעולם, בחוכמה, בתמונה, בדעת, ולחזק ישיבות בחוץ לארץ, ויותר בארץ הקודש. שיהיו העניינים האלוהים נלמדים בהם בקביעות ובשכל רחב טהור וצלול. כשאתה שואל את עצמך, למה יש שיעור זוהר בישיבת טפחות במוצאי שבת? מה, אנחנו מקובלים? מה, אנחנו... התשובה היא, זאת התשובה. אנחנו רוצים לקיים את חזונו של הרב, לפחות ברמת הקריאת כיוון. ברמת הקריאת כיוון, יכול בחור בישיבה, לא משנה באיזה ישיבה, כמעט כל ישיבה בארץ, לעבור 5 ו-6 שנים, ולא מדבר בחורים שלא לומדים. בחורים שלומדים, והוא לא פתח מעולם זוהר. אין לו מושג במה עוסק הזוהר, מה השפה, מה הסגנון, מה הניגון של הזוהר. לא מדבר שעוד הרבה ספרים אחרים לא יפתח. אבל גם זוהר, שזה חלק מרכזי מתורה שבכתב, מתורה שבעל פה, מעמודי התורה שבעל פה, כן? משנה, גמרא, שולחן ערוך, רמב"ם, וזוהר, זה פשיטה. על זה נשענת היהדות שלנו. אז זה לא שאנחנו, כל מי שנמצא בשיעורים האלה יודע, לא מדברים פה פרצופים ועל ספירות, ולא בורים פה גלמים. אבל כן, מרגישים מספיק בנוח, שיש מקור בזוהר, פותרים את הזוהר, מה שמבינים, מבינים. יש לא מבינים, מבינים שלא מבינים, ויבינו יותר מאוחר. אבל זה החזונו של הרב, שיהיה ישיבות, שיהיה ציבורים, שידרשו שוב לא רק לימוד, אלא התבוננות מעמיקה. רבותיי, אני אומר לכם, אני אגיד את זה, למרות שזה מוחלט. מה שעבר על הרב קוק במרכז, עובר עלינו היום. עובר עלינו היום. ועוד 20-30 שנה, בעזרת השם, שנעשה מלאכתנו נאמנה, אז ילמדו את השיטה הזאת, את הצורה הזאת, ויבינו שיש פה בשורה עצומה לעם ישראל. כך זמן. והרב קוק, הוא לא זכה לראות את זה בחייו. אחרי שהרב קוק נפטר, הייתה פריחה, והיום, אין הרע, אבל המרכז של היום זה לא מרכז של הרב קוק, אבל... אבל השאיפה הזאת היא מאוד ברורה וכתובה. ולכן אומר הרב, בגלל הצורך הזה, נשתנו עלינו העניינים בשני עיקרים חשובים. העיקר אחד הוא לעשות הנחות וקולות בענייני הכנה שהחמירו כך ראשונים בזה. לגבי ההכנה הרוחנית הנדרשת ללימוד פנימיות, שדיברו על מילוי ש"ס ופוסקים, קרסו בש"ס ופוסקים, על גיל 40, על להיות נשוי, הרב קוק מדבר שצריך להקל בזה, זאת אומרת, מספיק שאדם יש לו איזו ידיעה בינונית בלימוד בגמרא, כלומר, הוא יודע גמרא, הוא יודע לעסוק בגמרא, לא שהוא יודע את הגמרא, בגיל לא 40 אלא גיל 20, ונישואים, הוא לא כותב שאפשר להקל בזה, אבל הרב קוק עצמו למד לפני החתונה. למד לפני החתונה. ואנחנו ברוך השם כבר 100 שנה אחרי הרב קוק. ואפשר לצרף לזה עוד הרבה מאוד פוסקים שכותבים שכל מה שמתפרסם בספר הוא כבר לא בגדר תורת הסוד. כל מה שאמרו שצריך
את כל המניעות האלה ואת כל ההגבלות האלה, זה בתורת הסוד. מה שמפרסם בספר זה כבר לא סוד, זה לא, איזה סוד יש בזה. אז זה לא שייך לתורת הסוד. אבל בכל מקרה, באמת, מה שמתכוון הרב, וזה כן הוא מדבר על, על יראת שמיים ועל שאיפת הקודש, זה דבר פשוט שאי אפשר להצליח בסתרי תורה בלא תשובה. כי בעניינים הגדולים האלה הרצון והדעת הוא בחיבור אחד. מבינים את התוך של העניינים לפי מידת הרצון של הטוב. וכשהבנות מבדילים, נפגם הרצון. וזה ברור שאנחנו לא יכולים להתקרב אל הקודש בלי לרצות להיות קדושים. לא אומר שאנשים לא חוטאים. אין צדיק בארץ שעשה טוב ולא יחטא. אי אפשר, לא נשאיר שריד ופליט בעולם אם אנחנו רק נשאף כל הזמן להיות קדושים, ועד אז לא ניגע בשום דבר. אבל אנחנו צריכים שאיפה. שאיפת קודש. שאיפת התקדשות. ושאיפה להיות פנימיים יותר, עמוקים יותר. ואני אומר, לא רק לימוד של פנימיות, אלא חיים של פנימיות. שאני מסתכל ואני בוחן את הדברים בכלים של עבודת השם. של מה רצון השם ממני. מה הוא מבקש ממני? אני תמיד עושה תרגיל באלול לחלק מהחבר'ה, ואני אומר להם שלפי הרב עובדיה, בחורי ישיבה פטורים מסליחות. מקסימום, הם ממש מתעקשים שיעשו סליחות בשני וחמישי, כי זה פוגע להם בלימוד. רוב האנשים מזדעזעים. חשבו שהרב עובדיה בחור רציני, סליחה על הביטוי, כן. ופתאום זה נראה איזה נאו-רפורמי. מה זה, סליחות? מה, זה גדלנו. אז זהו, שאנחנו עכשיו צריכים להיות בני תורה. בני תורה אמורים להסתכל לעומקם של דברים. זה לא בא להוריד ממעלת הסליחות. זה בא לרומם את מעלת הלימוד. זה בא לרומם את מעלת השאלה מה השם אלוקיך דורש ממך. אני אגיד את זה בצורה בוטה. סליחות, יש הרבה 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 ברוך השם אנשים בני עדות ספרד שלא יודעים קרוא וכתוב, וברוך השם יש להם אמונה תמימה, הלוואי עליי, עליי, הלוואי, אני אומר את זה בכנות הכי גדולה, הלוואי עליי, רבע ממה שיש להם. והם קיים כל בוקר ב3:30, ב4 עם הקוסטי, ואומרים סליחות, אפילו יודעים לקרוא, ויודעים את הסליחות בעל פה, וזה רצון השם, והם עובדי השם, הלוואי עליי. אני, זיכה אותי הקדוש ברוך הוא להיות לומד תורה. ואם אני אעשה סליחות עכשיו, ולא יקום בבוקר ללימוד, אין מי שיחליף אותי. וזה בא לייקר את מעלת הלימוד. גם עכשיו. היה פה בחור אחד שהתקשר לשאול אותי אם ללכת לסליחות או להישאר פה, ונראה לי שלמרות שהוא רצה ללכת, הוא קיבל עול, ונשאר. וזאת הסיבה. אתה בא לעבוד את עצמך או בא לעבוד את השם? הקדוש ברוך הוא חסר לו לומדי תורה בעם ישראל, צריך להבין את זה. חסר תלמידי חכמים עמוקים, חסר אנשים שהם מקבלים עול לאורך שנים לגדול בתורה. אין לנו כאלה, אתם לא מבינים. אין. מתי מעט, נער יספרם. יש הרבה שמתחסים לישיבות. אבל הרבה יוצאים מהר מאוד, והרבה בתוך הישיבה לא עושים שום דבר וכלום. והרבה שגם נשארים בישיבות, בסוף כשהם יוצאים מה שנקרא לחיים, לא נשאר מזה שום דבר. תחשבו שעכשיו יהיה מציאות שאנשים לא הולכים ללמוד רפואה. כי זה 10 שנים, ואני לא רוצה להתחייב לזה, ואין לי ראש לזה, ואני מעדיף ללכת לצבא להיות בסיירת, ואני מעדיף לעבוד ולעשות כסף עכשיו. אתם יודעים מה יקרה בעוד 20 שנה? אם עכשיו, השנה הזאת, אין סטודנטים לרפואה בשנה ראשונה, מה יקרה בעוד 30 שנה, אתם יודעים? אתם יודעים מה יקרה? חבל עלינו. אנשים ימותו כמו זבובים ברחובות. שימותו כמו זבובים ברחובות. אתם יודעים מה יקרה אם חס וחלילה לא יהיה ציבור תלמידי חכמים שהוא אומר, אני 10 שנים עכשיו, אני רופא. בעוד 20-30 שנה, אנשים ירצו לקבל תורה, לא יהיה ממי. לא יהיה ממי. זה פיקוח נפש יותר גדול מהגוף.
נכון. אז אני לא מקבל עכשיו הכרה ולא אומר יישר כוח, ואני לא מרגיש שאני מתעלה וגואל אדמות, אבל רבר, זה הבל הבלים מקצה לקצה. כל אחד עם שכל מבין את זה. אני לא רוצה להגיד ביטויים יותר חריפים. מספיק אמרתי ביטויים חריפים. רבותיי, אתם, מה שיש לעם ישראל אחרי שהצורר הגרמני חיסל את כל עולם התורה. מונח על כתפיכם, על כתפיכם, על כתפי מי שחושב כמוכם, ומי שמבין את יקרת ערך מעלת כל דקה ודקה של לימוד תורה, יותר מכל הדברים בעולם. כי בואו, כל מה שאתם יכולים לעשות, יכולים לעשות גם חילונים, יכולים לעשות גם דרוזים, יכולים לעשות גם... אבל תורה מי ילמד? ותורה פנימית, תורה עמוקה, תורה שמתאמצת באמת להנחיח את רצונו של הקדוש ברוך הוא בעולם. זה חזונו של הרב. זה חזונו של הרב. הרב עצמו תאמץ כל כך בשבילם. כשהוא חשב, אני מודה על האמת, אני עד היום לא ממש מבין אותו. כשיש לו בשורה גדולה ב- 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 בהוצאת הגמרא, ביאור הלכה וביאור הלכה, ביאור הלכה יותר נכון, לכתוב למטה, תרמת השולחן ערוך. הוא עצמו, תבינו, הרב קוק עצמו, רב הראשי לארץ ישראל, ראש ישיבת מרכז הרב, אדם שכל דקה שלו זה זהב, ישב וכתב עלי גיליון בכתב יד. אמרו לו, רבנו, תן את זה לתלמידים. מה הוא אמר להם? מה הוא אמר להם? יש לי עוד מהשמיים. יש לי צו מן השמיים, ומי יעשה את זה אם לא אני? לא סתם יעשה את זה, תן תלמיד, הוא יעשה את זה, הוא יעשה את זה, והוא גם יגיד לשם ייחוד, לשמוע בקול רבנו. לא, אם זה חשוב, אז אני צריך לעשות את זה. גם אם זה עבודה שחורה וסיזיפית, ולא עבודה... אין סיכות. אמרתי, אם היינו זוכים, והיה דרגות לכל שיעור על הכתפיים, שיעור א', ארון אחד, שיעור בית שניים, וכן על זה הדרך, ומי שהיה מסיים מסכת היה מקבל סדר, היה מקבל קנפץ, והיה מקבל זה. אתם יודעים איך היינו מסתובבים פה? פי, איזה רעל היה פה. ומה לעשות? אין דבר כזה. אני אומר לכם שאין בעל עצמי קיר בניסו. בשבת הזאת בקידוש עשינו... אנחנו פה שבועיים בישיבה, כן, וכבר מסכת פסחים ומועד קטן וסדר נעשי, ואני רק חושב מה יהיה בשבת ישיבה הבאה, שזה עוד שבועיים, אנחנו צריך לעשות קידוש יותר ארוך. באמת, אנשים שהיו אורחים שלי השבת יצאו מתפעלים, לומדים בישיבות, סיימו ישיבות, אמרו, וואלה, מה זה? זה לא דבר מצוי, כשכם ככה לומדים. אין בעל נס מכיר בניסו, זה חזונו של הרב. שיעור כזה שעוסק בפנימיות, בזוהר, על השולחן, בלי להתבייש, עוד מה, בענווה, בדרך ארץ, ושאיפת קודש. יש לנו גם מה לתקן וגם מה לשפר ולהגדיל את, את החבורה, להדק את הדברים, להכניס לתוך המעגל, כמו שרב נחמן אומר, בעיגול, בריקוד, להכניס עוד אנשים. רבותיי, זה פנימיות. ולזכור את הזוהר הזה, זה זוהר שאני אומר, באמת לא הצלחתי לעבור הלאה. כל השבת הייתי, תראה, אני צריך להכין שיעור, מוצאי שבת. מה אני אדבר? ולא הצלחתי לעבור את הדף הזה. זה כל הזמן היכה בי, גם בפני עצמי. מה אני עושה בשביל זה? אז תדעו לכם, זה עיקר הגאולה של עם ישראל. עיקר הגאולה של עם ישראל. זה פנימיות ובבלי וירושלמי. חפרתי לכם מספיק, אני עוד לא מספיק. אבל יש לנו... עוד שבועיים וחצי עד ראש השנה בערך, ירושלמי זה כף א' דפים. מסיים ירושלמי, ראש השנה. זה לא, לא ארוך. אבל טוב, שמעיה, רציתי לשאול שאלה? כן. מה החשש? למה יש ככה במיניות לדבר הזה? כי זה דבר גדול, כל דבר גדול. היצר רע יודע, הסדרה חיודים, שברגע שזה יהיה,
כמו שקראנו מערב חלב מעיני הישועה על ירושלמי, אז ייגמר תפקידו בעולם. אז הוא נלחם בכל מיני תצדקי של, גם של דוסים וגם לא של דוסים. ככל שהדבר יש, הוא יותר גדול, יש לו יותר מניעות. יש פה מניעות מטורפות, ואני לא רוצה להאריך בזה, ו... לפעמים אתה אומר, ריבונו שלו, מה רוצים מאיתנו? מה רוצים מאיתנו? ואני אומר לך, זה, אתה מרגיש שזה, זה כל העולם. יש לזה הרבה כתרוגים, כי השטן עומד לנגדך בדרך. כי זה דבר עצום, זה גאולה, אתם לא מבינים, זה מפץ, זה המפץ הגדול. אתם פשוט צעירים מדי, בכדי להבין. אני אומר לך, באמת, בלי... כי זה לא אני, זה אתם. אני מאוד מעריך, הרב ויצמן, מורי ורבי, כשאני סיפרתי לו מה קורה פה, אמר לי שהוא לא מאמין. הוא מאמין לי בדרך כלל. מה, אני לא מאמין לך. לא יכול להיות שהחבר'ה פה לומדים בשמחה בסדר בוקר. לא יכול להיות שיש פה עשרות אנשים שרוצים ללמוד במבחני רבנות בהשתוקקות. אבל זה לא יכול להיות. אמרתי לו, הרב, כל הכבוד, אתה מוזמן לב. זה... עכשיו, עוד פעם, זה נעשה לא מ... זה לא חבר'ה... שהם ליטאים, הם פה חבר'ה שבאו מבני ברק, או שהם מחויבים למשהו. כל מי שימצא פה נמצא במסירות נפש, כל אחד פה יודע את זה. מסירות נפש אמיתית, לעשות רצון השם. כל אחד פה עובד פה עם הקישקה שלו כל היום בחוץ, וחוטף פה צמצומים ממני ומאחרים. כולם פה מוקים וחבולים בלהיות יותר ולהיות יותר. אין חיה כזאת. אין פה אנשים ש... אף אחד פה לא אומרים לו, אתה כלי, אתה תותח, אתה תהיה הרמטכ"ל הבא, אתה תהיה המנהיג, אתה תהיה הזה. כולם פה גולים סתירות על ימין ועל השמאל. מה מחזיק אותם? רק נקודת האמת. רק נקודת האמת. אני שומע את זה כל הזמן. אנשים לא... כל מי שנפגש פה עם תלמידים, הוא אומר, תשמע, זה לא הגיוני, זה נגד המציאות שעומדת בחוץ. מה לעשות? אבל זאת האמת, אתם פה, זה אתם. זה אתם. עכשיו, זה רק בעזרת השם הולך וגדל, הולך ומעמיק בדרישה ובתביעה. לכן, באמת, זה לא מתאים להרבה אנשים. הרבה אנשים, זה לא מתאים להם העבודה הזאת. לא מתאים להם, הם רוצים לאכול את הסוכריה. הם רוצים לקטוף את התואר, את הכותרת. את הכבוד למגזר, את מה שמחר מצלמים אותו ושמים אותו באתרי הרכילות למיניהם, ולא את אמת התורה. אנחנו רוצים להיות מצוותיו של הקדוש ברוך הוא. אנחנו רוצים להיות כאלה שכשהמשיח יבוא ותבוא בת קול ופוצץ בראשי הערים ותגיד מי שפעל עם אל יבוא איתו שכרו, אני רוצה לבוא לפעול ולהגיד, אני פועל עם אל. יש לזה מחירים, רבותיי, יש לזה מחירים כבדים. אבל אנחנו רוצים להיות נאמנים לאמת. אנחנו עומדים עוד שנייה בראש השנה, ביום הדין, לפני מלך שחותמו אמת. אי אפשר לבוא עם חרטה. אי אפשר לבוא עם כל מיני, סליחה שאני אומר, כל מיני ריקודים ו... קטיפת מלאכים דמיוניים בשמיים. מי שלא מאמין שהלימוד פה הוא מבסס את האחיזה בקרקע של ארץ ישראל, והוא צריך בשביל זה ללכת לאחוז בקרקע בפועל, הוא כופר. הוא כופר, הוא לא מבין את גדולתה של תורה. הוא לא מבין את תפקידנו בעולם. זה פשוט כמו שמש בצהריים. רק מה? יש לזה הרבה מאוד מניעות. כי זה דברים גדולים. דברים גדולים. תראה מה הרב קוק סבל. תראה מה רבי נחמן סבל. תראה מה גדלות יש למחיר.
אבל אני חושב שאנחנו נתבעים. מי שהתגלגל לפה, בסדר? מי שהתגלגל לפה, בדרך לא דרך, בגלגולי מחילות, הגיע לפה, הוא הגיע כי נשמתו נטבעת לגדלות. זה הכל. זאת הצורה. עונה לך לשאלה או שסיבר לך יותר לראש? לא, אני... זה מעניין לי שאתה שאלה, איך בסוף תלמידי הרב קוק, אנשים שכן מאמינים ולמדים מדעי את הדרך שלו. כן. תשאל אותם. וכשתקבל תשובה, תגיד לי גם. תשאל אותם. אני עוד לא קיבלתי תשובה. אני שכן קצת דיברתי, לא משאלתם. כן. זה משהו שפחות לא פרקטי. זה דמיונות, כאילו. זה מה שאמרו לו אפוק עד עכשיו, שזה דמיונות. אפוק כתב מערכת שעות. איך את הדברים. תגיד להם, תסבירו לי איך אפוק כתב את זה כמערכת שעות. מה הוא חשב שזה? מערכת שעות בשבילו? מה הוא ציפה? תשאל את השאלות, אני מציע לך. רק תיזהר שלא יעיפו לך איזה סטנדר. כי זה בסוף מה שנגמר. בסדר? בסוף זה מה שנגמר. כאילו... אני פחות עסוק, באמת, עם כל הכבוד.